בוקר טוב. היו קצת בעיות טכניות, אבל הנה אני כאן. ביום השלישי לקריאת שיר מסע ליום מתוך ספר השירים, שירי מסע. היום הגענו לפרק השני, שנקרא התעוררות. ואת הפרק הזה פותח שיר מאוד, מאוד מיוחד, שבאמת פתח את תהליך ההתעוררות שלי. הוא מתחיל ככה. מה הייתי עושה, אילו היו אומרים לי שדי, אילו אמרו לי שזה היום האחרון בחיי. אלה המילים ששרתי לעצמי בדרך לרופא. חשבתי שאולי אני חולה בסרטן, ובדרך לבדיקות לחצתי רקורד על מכשיר הטלפון, והתחלתי לשיר. זה לא משהו שעשיתי בעבר, זה היה משהו מאוד אינטואיטיבי. ותוך כדי ששרתי, שמתי לב שיש שאלה ויש תשובה, ונשבעתי בי, התחייבתי בפני עצמי להגשים את המשאלה הזאת. אני אקריא לכם עכשיו את השיר ואני אספר מה קרה אחר כך. מה הייתי עושה אילו היו אומרים לי שדי? מה הייתי עושה אילו אמרו לי שזה היום האחרון בחיי? יוצאת לרוץ בשדות, לנשום אוויר פסגות, לשיר ולרקוד על כל הבמות. הייתי מחבקת ומנשקת את כל אהוביי, אומרת להם עד כמה הם חשובים בחיי, אורזת הכל, נוסעת לטייל, משחררת את הלב מכל העצל, מסתובבת בעולם, מקפידה על הטוב, שיפסיק כבר לחשוב. ואם כל הפחד היה מתגנב, הייתי מסרבת בלב אוהב. אומרת לו, מקומך לא כאן, עשית עבודתך, עבר הזמן. ואם כל הפחד היה מתגנב, הייתי מסרבת בלב אוהב. אומרת לו, מקומך לא כאן, עשית עבודתך, עבר הזמן. עכשיו אני לא בטוחה, יכול להיות שהייתה כאן תקלה טכנית באמצע שהקראתי. אז אני אגיד שוב שהשיר הזה נקרא מה הייתי עושה. השיר שהקלטתי בדרך לבדיקה רפואית. באופן אינטואיטיבי לחלוטין. וככל שסיפרתי על השיר הזה יותר, הבנתי שהיו שני רגעים אחראים. הרגע הראשון זה כששרתי אותו, וכשהתחייבתי בפני עצמי להגשים אותו. והרגע השני, כשקיבלתי את הבדיקות הרפואיות, והבנתי שאני בריאה. כי אז יכולתי לחזור חזרה לחיים הקודמים, להגיד, טוב, אני בריאה, הכל בסדר, נחזור לשגרה. ובחרתי לא לעשות את זה. הבנתי שיש פה קריאה מאוד גדולה, ובחרתי לעצור הכל, לרדת מהרכבת, סטופ עולם, כן? כמו שאומרים, אני רוצה לרדת. ויצאנו למסע משפחתי בעולם, מסע של 10 חודשים. לשמחתי, בן הזוג שלי היה כנראה בשל הרבה יותר ממני, כי כשבאתי אליו ואמרתי לו, אני רוצה לצאת לטייל בעולם, אז הוא אמר, יאללה. והשיר הזה גם פתח לי את הדרך לכתיבה ולשירה. ובעקבותיו כתבתי המון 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 שירים שהם באמת הוגדו בתוך הספר שירי מסע, וכמובן המשכתי לכתוב אחרי שחזרנו לארץ. והיום יש לי מופע שבו אני מספרת את הדרך מהשיר ההוא ועד עכשיו במילים ושירים. אז אני כאן לשאלות, אם אתם רוצים לשאול עכשיו, ואם לא אז אחר כך בתגובות. היי רוני, בוקר טוב, כיף לראות אותך, לא יודעת מי עוד שם. ואנחנו ניפגש מחר. לא, מחר אנחנו לא ניפגש. מחר חג. החלטתי שבחג ושבת אני לא אעשה את הקריאה. אז אנחנו ניפגש ביום חמישי לקריאת שיר נוספת. שיהיה לכם אחלה בוקר, רגוע, תנשמו. ואני חושבת גם שהקורונה ממש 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 מבקשת מאיתנו לשאול מה היינו עושים אילו היה זה היום האחרון בחיינו. מוזמנים לענות פה בתגובות. ממליצה לשאול ולענות את מה שעולה דבר ראשון בראש, בלי לחשוב. יאללה, יום טוב.